Right now, we're deep under the city of Khan Yunis in a network of tunnels that has these cells the Israelis say hostages were held in. ללא אור יום ומעט חמצן בעומק של 20 מטרים מתחת לאדמה בלב חאן יונס, נחשפה מנהרה בה הוחזקו בעבר חטופים בתנאים קשים. חמישה תאי כליה, מזרונים על הרצפה וציורי ילדים, כתבים מהעולם תיעדו את הזוועות הללו לעולם. הלוחמים יתרו את פתח של המנהרה על בסיס מודיעין מדויק בביתו של מחבל חמאס בחאן יונס. הלוחמים נכנסו למנהרה, שם נתקלו במחבלים, מולם ניהלו קרב אשר בסופו המחבלים חוסלו. במנהרה עצמה, שאורכה 830 מטרים, חמאס השאיר מלכודות ומכשולים בציפייה לכוחות ואף הכיל דלתות חסינות פיצוץ. הלוחמים מצאו חלל מרכזי שבו על פי העדויות הוחזקו החטופים. בין השאר, הכוחות מצאו ציורים שעשתה אמיליה אלוני בת הערובה בת השש, ששוחררה בנובמבר, לאחר שהוחזקה במשך 54 ימים בשבי חמאס. The Israelis say they have recovered DNA evidence, including hair and clothing items belonging to hostages that were taken into Gaza on October 7th. בהמשך לתיעוד שפרסם דובר צה"ל, שרידי DNA של החטוף יורם מצגר נמצאו במנהרה בה הוחזקו החטופים. נמצאו שם בגדים עם שרידי DNA. בחודש הראשון למלחמה נתנו בדיקות DNA, אני חושבת שזה 4 או 5 פעמים. מצגר נמצא בשבי חמאס כבר 107 ימים. הבנתי שהגיעו למקום, הבנתי שכבר יורם לא שם. היום ראיתי את התמונות. קשה. ואני דואגת עוד יותר אפילו, אני לא יודעת לאן גררו אותם, חלקם בקושי הולכים. אם הם עלו למעלה, אז אני עדיין שומעת מטוסים באוויר, האם הם בסכנה גם מהפגזות. אני דואגת. לפי צהל, המנהרה היא חלק ממבוך תת-קרקעי של מנהרות נרחב ומסועף וממוקמת בלב מרחב אזרחי בחאן יונס. לאחר צהל הושקעו בבנייתה מיליוני שקלים, ולאחר חקירתה, לפי הצבא ניתן לומר כי היו בה חטופים ישראלים. לפי העדויות שבידינו, במנהרה הזו הוחזקו כ-20 חטופים בזמנים שונים, בתנאים קשים, ללא אור יום, באוויר צפוף, מעט חמצן ולחות נוראית שמקשה על הנשימה. כמו כן, בסיום החקירה דאג צה"ל להשמיד את המנהרה. החשיפה הבינלאומית גורמת לעולם לפקוח את העיניים לאור הזוועות שעברו החטופים בשבי חמאס.